אגב, אתה גם מאוד אוהב שירי ארץ ישראל ישנים, מוצאת תקליטים כאלה. את כל רוב המידע, סליחה, אני רוצה לתת קרדיט, שאבתי מהבלוג המצוין של האיש שחייב לקבל פרס ישראל, חוקר הזמר העברי, ידידי דודי פטימר, שעושה עבודת קודש. קודש. יש לך את הטלפון שלו, של דודי? פטימר. לא, בוא. כן, יאללה, תעלי. תעלי את המשוגע, נראה אם הוא יעלה. כמה אני אוהב את האיש הזה. מעולם לא היה... יופי, אז אני... רגע, רגע. לא, אתה לא יורד. רגע, כן, כן. אז אני עכשיו יושב ככה בחדר בכאב, ואני רוצה לשמוע מעל המגדל את המחרוזת במלואה, להנות ממנה. מה, את שלך? בקשה שלי, כן, מעל המגדל. אני לא יודע... המחרוזת יזכה בכל הימים הישנים. אני לא... רגע, שנייה, אני לא יודע. מעל המגדל סביב... ויש שם... יש שם רומיה, ויש שם... רומיה, ברור. כולם רוצים להיות כמוני. כן. עשי כנס, כמו תימוני. נכון, כמו תימוני, ברור. יש לי את המחרוזת הזאת של צלילי שבזי, לא שלך, עזוב, נו, נו, אז מה נעשה את זה? מה, מי זה צלילי שבזי? תזכיר לי מי זה צלילי... יפה מאוד, מה החוכמה? כן. יש לי זה. אנחנו, אני מבטיח, שבוע הבא להוריד את זה. רגע, שנייה. שלום, שלום לחוקר המוזיקה העברית, בן אדם שאני מקווה שעוד 20 שנה יקבל פרס ישראל, דודי פטימר. אמן ואמן. היי, ארי, מה שלומך? בסדר, אני על הקו עם מיכאל סינבני. מיכאל האגדי. מיכאל האגדי, ואתה אגדי, והוצאתי עליו הרבה חומר, מה שלא ידעתי, מהבלוג המצוין שלך, ואני חייב להגיד לך, דודי, הכבוד שאתה עושה, קודם כל אתה קצת משוגע, אני לא מבין איך אתה מספיק לעשות את כל הדברים האלה, אבל צריכים חולי נפש בשביל הדברים האלה, ולפי דעתי, משרד החינוך והתרבות צריך לתקצב אותך ולממן אותך, כי הכבוד, דודי פטימר, שאתה עושה לזמר העברי, לכל גיטריסט, אתה מרגש אותי עד דמעות, דודי פטימר הגדול. תודה, אתה רגעת, אבל אני חייב לשאול את זה משהו את מיכאל ברשותך, כי אם כבר העלית אותו, אז נתת לי... כן, כן. תגיד, מיכאל, קלת רגליים שלך, על זה בעצם ניקוי ראש עשו את רק ירושלים 0-2, או שזה הפוך? באמת? כן, כן, כן. זה הבנתי. נכון, קלת רגליים שביצעת בפסטיבל הזמר המזרחי? כן, וזכיתי במקום שלי. על זה בעצם? אז זה בעצם עשית רק ירושלים 0-2 בניקוי ראש, סתם זה משהו שמדהים. כן, כן, רק ירושלים 0-2. נכון, אבל הם עשו פרודיה יפה, אבל שהכל זה זה. נכון. אז בסדר, אני לא מתפלא שניקוי ראש האשכנזים. הכל עלינו, ברור, אני לא מתפלא שניקוי ראש האשכנזים צחקו על אחינו התימנים. לא, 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 אף פעד הרגשתי. אני מרגיש בשבילך, אני מרגיש בשבילך, מיכאל, בסדר? תודה רבה. כן, יש לי ריב גם עם המשפחה האשכנזית שלי, בדיוק על הדברים האלה. נתתי מכה בשולחן, עכשיו הכאבתי לעצמי, דודי, תגיד כמה מילים על מיכאל סילבני, נו, מיכאל לך. מיכאל, אני זוכר את הפגישה אצלך בבית, בחצר. נכון, נכון. איפה אתה גר היום, מיכאל, איפה אתה גר היום? אני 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 חזרתי לקור מחצבתי, אני גר בכפר שלום, שכונת החבני, מה שנקרא. אתה גר בשכונת החבני? מול פארק, מול פארק הקרון. מול פארק אריאל שרון. אתה מוזמן. אז אתה מכיר את שלומי חבני, חבר שלי? איזה שאלה. איזה שאלה. רגע, רגע, סינבני, אתה חבני? לא, סינבני לא יכול להיות חבני. אשתך חבנית. אשתי חבנית. מה אתה אומר? איזה יופי. אשתי גם ברחוב הזה. דודי, אבל רגע, רגע, האשכנזי לא מבין. דודי, אתה יודע מה זה חבנים? וואלה, לא. חבנים, אחינו התימנים מחולקים לכל מיני, אתה יודע, תת עדות וכאלה, הצננים, השרבים. אזורים, אזורים, אזורים. יש את החבנים. החבנים הם כמו, וואלה, וואלה, תספר לו על החבנים, מיכאל. נו, זה המשוגע. חבנים גרו בצפון תימן. כן. הם היו לוקחים עם שערות ארוכות עד למטה, היו לוקחים חגורה, והיחידים בתימן שהורשו לשאת ערב, היה מין חגורה כזו. הערבים, התימנים לא התעסקו איתם, זה חבורה של לוחמים שהגיעו מתימן. בדיוק. התיישבו רובם... ג'דאים. התיישבו רובם רחוק בשדות בצומת מסובים, והנכדים של אלה כבר התעשרו למה האדמות שם וכאלה. תודה לאל, למה לא? ברוך השם, ברוך השם, מיכאל, מיכאל, נהנית מהרעיון? תן לך להגיד לך במילה אחת איך הוא פספס את, נראה לי כבר ארבעה שנים היה, כבר ארבעה שנים הוא לא רצה אותו, בסדר, נו. מה, למה אתה מזלזל?
אני לא מזלזל, אני אומר ששום דבר לא הפסדת, כי אני מכיר, אני מכיר איך שזה הולך גם. הרי ברגע שזוהר היה בסי, גם אם הוא היה מקליט את ספר הטלפונים בדורי, דורי, דורי, היו משמיעים את זה. זה לא אומר, זה לא אומר, זה לא בדיוק, זה לא אומר שמיכאל הפסיד את השיר הזה. לא, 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 הפעם לא הייתי. אף פעם לא הציעו. ארבעה ילדים מקסימים, אישה, תודה לאל, חייתי כבוד. נכדים, נכדים. נכדים עשרה. איזה יופי שיהיו בריאים, עוד אחד קבוצת כדורגל בעזרת השם. ואתה ככל תשמע יותר כמה דברים מפעם לפעם. נשמיע, נשמיע. איך אומרים, בגיל 73 עושה לי ככה. מתי היה לך יום הולדת באמת? שבוע שעבר, בחול המועד. מזל טוב. חול המועד תוקות, בסוף חול המועד. אז דודי פטימר, דודי פטימר, אתה מקבל המון הערכה, אבל לדעתי לא מספיקה. לא מספיקה. תודה רבה לך. איש יחיד שעשה כל כך הרבה למען המחקר. אמת, אמת, אמת. תודה רבה לך. והכל באהבה, באהבה. לא מספיקה שום דבר. הכל באהבה, הוא בא לעשות טוב לאנשים, דודי פטימר. אוהב אותך. תודה, חבר. טוב, חברים, מיכאל סיידן, אני ודודי פטימר, פרסומות, תודה רבה לכם. תודה, תודה. ביי, ביי.